שלום וברכה, היום נלמד הלכה גם מהלכות שבת וגם מדיני השבת אבדה. אדם הולך בשבת ברחוב, הוא פתאום רואה פלאפון זרוק במדרכה, פלאפון טוב. רואה עט, רואה איזה כלי שהוא מוקצה. ואז הוא לא יודע מה לעשות. יש לו חיוב מן התורה, שבת אבדה, לא תוכל להתעלם, הוא צריך לקחת את החפץ הזה, להכריז עליו אם יש בו סימן, עד שיבוא בעליו יתנו סימן, והשב אותו לו, ולהחזיר לו. זה צד אחד. צד שני, הוא נמצא בבעיה. יש פה מוקצה, אסור בשבת לטלטל דבר שאסור בשימוש בשבת. הלכה למעשה, המודד בהשבת אבדה, האם זה היה שלך, היית לוקח את זה או לא? הרי גם אם היה חפץ שלך בשבת, לא היית מרים אותו, כי אסור בשבת להרים, זה מוקצה. לכן גם שזה של מישהו אחר, גם כן אסור לך להרים אותו. שהרי זה לא שאתה חלילה מזלזל בממון חברך. גם אם זה היה שלך, לא היית מרים, כי השבת בעצם מונעת ממך. אז מה נעשה, נתעלם ונלך? יש פתרון פשוט. לדחוף את החפץ הזה ברגלו או בגופו, לא בידיו, במרפקו או ברגלו, כפי שאמרתי, להביא אותו לאיזה מקום מוסתר שאף אחד לא רואה, ומיד בצאת השבת ללכת לשם, לקחת אותו, להכריז, ואז יבוא בעלה ויתנו סימנים, ואז אתה קיימת מצווה מן התורה, השב תשיבם לאחיך, ואז פתרנו את הבעיה. גם לא הסתבכנו עם שבת, כי טלטול ברגלו מותר בשבת. אף לצורך המוקצה, אדם מצא כסף בשבת, עם הרגל דוחף אותו, מסתיר אותו, אחרי שבת יבוא ייקח אותו. וגם הרוויח לצורך השבת אבדה. תודה רבה וכל טוב.